Pai no Moksi Kesa. שמתי רק שנייה כדי שאני אראה. השמאלי, תמשוך טיפה אם אני אתשחרר. הוא ולא מאופס. קד ימין יותר, למשוך יותר. קד ימין. רגע, חבר'ה, אל תעמדו עם המוזל, זה מפחיד אותי לעמוד קרוב. תכוון אותך, לא היה. צד שמאל, למשוך יותר, צד שמאל, צד שמאל. יפה, עכשיו ביחד, ביחד, כמו שאתם ביחד. עוד, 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 עוד מטר בערך. אנחנו לא מגיעים עד למעלה, חגן. כן מגיעים עד למעלה, למה לא? עוד צד, עוד צד, זהו. בדיוק כמו...